בטח ראיתי בשבוע היה עוד סיבוב בקרב הארוך ארוך של מירי רגב נגד גלגלץ. נדמה לי שהפעם סילבסטר סטלון הוא מאמן את הבן של גלגלץ וקרן פלס. היא רצה את כל המדרגות עד הכנסת, והיא מגיעה לוועדה עם מירי רגב, ומרוב מאמץ והתרגשות כבר אין לה חמצן במוח. ואז היא אומרת את זה. אני חצי שנה בתוך הסערה הזאת ביחד עם מירי, ואני עוברת זוועות. גברת מירי, המלאך היחידה ששמעה, הם מרצים אומנים באופן נקודתי. המון דברים לא נכונים, לא אמיתיים, לא נאמנים, לא ישרים, הם ישרים כמו בננה. ואני אוכלת מרורים מאותו יום שנכנסתי למאבק הזה. אבל אני לא אפסיק עד שהאישה השמנה תשיר. אוקיי, קודם כל, את מאוד רזה. את צריכה לאכול עוד הרבה מרורים כדי להיות אישה שמנה, וגם אז לא נראה לי שגלגלצ ייתנו לך לשיר. הם אלי אנרגיה, הם צהובים לך, הם לא ישרים, הם רקובים מבפנים. זה לא רקוב, זה דבש. רגב, שרת התרבות נלחמת כדי להשיג שליטה על השירים שמשודרים בגלגלת, והיא תנצח כי היא מירי פאקינג רגב, והגלצניקים צ'ופריקים. ובתור צעד ראשון, מירי רגב תכפה עליהם לשדר מוזיקה מזרחית ואת מאיה בוסקילה, אבל היא לא תעצור שם. זה לא ייגמר עד שהליידי השרה תשיר, וגם תכניס את השיר שלה לפלייליסט. ואנחנו, אנחנו חושבים שאסור לפוליטיקאית שאין לה קשר לגלגלץ, שגלגלץ בכלל לא תחת האחריות והסמכות שלה, אסור לה להתערב לגלגלץ בתוכן. זה מזכיר תקופות אפלות בהיסטוריה, שבהן אנשים היו חייבים לצרוך את המוזיקה שלהם ברדיו. בואו נעזור לגלגלץ להשמיע את התוכן שהם רוצים להשמיע, להבריח את המסרים שהם רוצים להעביר בסדק הקטן שישאר להם, אחרי שמירי רגב תשתלט על השירים, בג'ינגלים. סליחה, זהו סתם דרבוקה. במזרחית יש 22 תחנות ואליקו. אז ניקח ברצינות כזאת צרה, ששואלת למה הדיבור שלך נגוע. פוסקילה לוחם. עבור מתקשים בעד אפליה מתקנת לשירים חלשים תרמו לה ממשלה מתערבת בתוכניות נתניהו תזמן רק 30 שניות מפוטין